פתוח, סגור, פתוח. לפני שאדם נולד, הכל פתוח והיקום בידיו. כשהוא חי, הכל סגור בו בחייו. כשהוא מת, הכל שוב פתוח. פתוח, סגור, פתוח, זה כל האדם. כך כותב המשורר יהודה עמיחי. הרב בן הונגר, זכרו לברכה, היה מראשוני הרבנים שייסדו את שומרי משפט רבנים למען זכויות האדם. מבחינתו, אין יהדות ללא שמירה על זכויות האדם. ולאורך השנים הוא היה חבר הנהלה, שימש מספר פעמים כיושב הראש של העמותה. הייתה לי הזכות הגדולה להתראיין על ידו ועל ידי הרב דוד פורמן, זכרם לברכה, שני ענקים, שני אנשים עם חזון, לתפקיד המנהלת החינוכית ולהתקבל לתפקיד. הרב הולנדר עמד בראש ועדת החינוך שלנו. כמה אופייני וטבעי היה זה עבורו לשמש מחנכם של מחנכים. עבור הרב בן הולנדר, זכרו לברכה, המושג זכויות האדם לא היה סיסמה חלולה, אלא אורח חיים. הדבר בא לידי ביטוי בספרו אותו אנו משיקים היום. הוא פעל תמיד בנועם, בדרך ארץ, בהומור ובתבונה, ויישם את הפסוק רחיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום, הלכה למעשה. אמור לי מרבך ואומר לך מי אתה. יושבים איתנו פה היום משפחתו, חברים, חברות לדרך, תלמידים ותלמידות שבאו להוקיר את זכרו, ואשר עבורם הוא היה רבם. אנחנו רוצים להודות למשפחתו של הרב בן הולנדר, זכרו לברכה, על הקשר החם והאיתן איתנו, רבנים למען זכויות האדם, וכן על הסבלנות הרבה אותה גיליתם עד להוצאתו של הספר To be continued, המשך לבוא. אנחנו מבקשים להודות לחברו הקרוב, הרב שמעון פיינברג, שדחף להוצאת הספר, לרב מייקל שוורץ, שערך את הספר, לכל האורחים והאורחות שהגיעו לכבד את זכרו ואת מורשתו, ולקהילת ידידיה, שפתחה את ליבה ודלתה כדי לארח אותנו כאן היום. אנו מתנצלים על העיכוב הרב שחל בהוצאת הספר לאור. נשמח לקבל מכם הזמנות ונשלח לכם כמובן את הספר.